שלום לכולם, אנחנו בשאלה 6, בגרות קיץ 2017, בואו נתחיל. אתם מוזמנים כבר עכשיו לעצור את הסרטון ולנסות לפתור בעצמכם את השאלה הזאת. ואומרים לנו ככה, לפניך המלבן ABCD, אורך הצלע AB הוא X. אורך הצלע BC, האורך הוא 2 שורש X. א', מצא את X שעבורו ההפרש BC ל-AB הוא מקסימלי. נתנו לכם את זה כבר. אז בואו נרשום את הפונקציה. כבר אמרו לנו אותה, פונקציה של X שווה ל-BC מינוס AB, זה 2 שורש X מינוס X. ועכשיו נמצא את נקודת המקסימום, נכון? הוא מקסימלי, שימו לב, מבקשים שההפרש הזה להוכיח שהוא מקסימלי. אז נמצא את נקודת המקסימום של, נכון? fx, יפה. אז f הנגזרת של x 2 חלקי 2 שורש x מינוס 1. נכון? ואנחנו יודעים ש2 מינוס, זה לא מינוס, זה שווה. זה 2. חלקי 2 שורש x מינוס 1 שווה ל-0. רואים? נכפיל את שני אגפים ב-2 שורש x ונקבל 2 מינוס 2 שורש x שווה ל-0. נעביר 2 שורש x לאגף ימין ונקבל, כן, פלוס 2 שורש x, ונקבל ש2 שווה למה? ל2 שורש x, נכון. עכשיו נחלק את שני אגפים למה? 2, כדי לבודד את x, נכון? אז אנחנו יודעים ש1 שווה לשורש x, ו-x שווה למה? נכון, ל1. מה עוד אנחנו יודעים? שהפונקציה, אני כותבת את זה פה, הפונקציה fx, שזה שווה 2 שורש x מינוס x, מוגדרת עבור מה? עבור, נכון, x גדול לא שווה ל-0, כי מה שיש לנו בתוך מתחת ל... שורש לא יכול להיות שלילי, נכון? אז בואו נגזור שוב, נגזרת שנייה, ונראה אם הנגזרת השנייה גדולה או קטנה מ-0, וזה ייתן לנו אינדיקציה על נקודת מינימום או מקסימום. בסדר? בואו נראה. הנגזרת השנייה, מינוס 2, 2 חלקי 2 שורש x חלקי 2 שורש x בריבוע שווה למינוס 2 חלקי שורש x חלקי 4x. זה שווה למינוס 2 חלקי 4x שורש x. נצמצם ב-2, מינוס 1 חלקי 2x שורש x. אז הגענו לידי כך שאנחנו יודעים שהנגזרת השנייה שווה למינוס 1 חלקי 2x שורש x. עכשיו ש-x שווה ל-1, מצאנו את זה קודם, נכון? מצאנו כאן, x שווה ל-1. נציב. שווה
למינוס 1 חלקי 2 כפול 1 שורש 1, וזה שווה למינוס חצי, שזה קטן מ-0, נכון? אנחנו יודעים שאם הנגזרת השנייה קטנה מ-0, זה אומר שיש לנו נקודת מקסימום. יש לנו נקודת מקסימום. אז התשובה, ההפרש BC מינוס AB הוא מקסימלי עבור X שווה ל-1. נכון? גם לכם יצאה התשובה הזאת? יפה. אז בואו נמשיך. ובבית, סעיף ב', מה שואלים אותנו? עבור איזה, עבור ערך ה-X שמצאת בסעיף 1, X שווה ל-1, נכון? חשב את אורך האלכסון AC. אז אם פה X שווה ל-1, ופה AB שווה ל-1, נכון? AB שווה ל-X שווה ל-1, ו-BC מה הוא שווה? ל-2 שורש x. אז bc שווה ל-2 שורש של 1. bc שווה למה? ל-2, נכון. אז יש לנו את ab, את bc, ואיך נמצא את האלכסון ac? גם כאן אתם מוזמנים לעצור את הסרטון ולנסות לפתור בעצמכם את השאלה הזאת. איך? אז ה-bc הזה שווה ל-2. איך נמצא? נכון, משפט פיתגורס, שמה אומר? AC בריבוע, האלכסון, שווה AB בריבוע, ועוד BC בריבוע. יפה מאוד. מי שאמר צדק. אז AC בריבוע, בואו נציב, שווה ל-1 בריבוע ועוד 2 בריבוע. זה אומר שזה 1 ועוד 4, וזה שווה ל-5. ו-AC, אם כך, שווה לפלוס מינוס שורש 5, אנחנו יודעים שהוא אמור להיות חיובי, אז שורש 5. ואם אתם רוצים ביחידות, זה 2.24 יחידות. זאת התשובה לבית. גם לכם יצאה התשובה הזאת? יפה מאוד. אז הגענו לסיומו של השיעור ולסיומה של הבגרות, פתרון הבגרות, קיץ 2017. אתם מוזמנים להיכנס לאתר, להעיר הערות, לשאול שאלות. תצליחו, להתראות בשיעור הבא.